פניתי בהתאם לתקש"ח לקבל את הסכמת שר הביטחון ואישור הקבינט כדי לסגור ולפעול כנגד ערוץ אל-ג'זירה, שאגב יש לו, כמו שאמרת חבר הכנסת פורר, מסית כנגד מדינת ישראל, משמש שופר תעמולה של החמאס, משדר מיקומים של כוחותינו ועוד ועוד, ויש לו תעודות של לשכת העיתונות הממשלתית, זה לא סתם כתבים, זה כתבים שיש להם תעודה ישראלית שהם יכולים להגיע לכל מקום. וכל הצווים כולם מוכנים, תכף אספר לכם, גדעון, סמנכ"ל רישוי אצלי. אגב, כולם ישראלים או שגם מחו"ל? לא, יש כל... גם וגם. אני לא יודע. גם וגם. אני מניח שרובם ישראלים. אגב, יש בג"ץ שהגישו עיתונאים נגד המשרד. עוד 5 עיתונאים מאל-ג'זירה הגישו בג"ץ על העובדה שהם עדיין לא קיבלו רישיון. שלמה, אני מכוון למקום רק אינפורמטיבי, לא שיש לי משהו להוסיף. זה שבמידה והם ישראלים ומקבלים תעודת עיתונאי ישראלי, לאו דווקא עיתונאי של אל-ג'זירה, האם הם לא יכולים לשדר אחרת, כאילו תחת שם אחר? תעודת עיתונאי תלויה בכלי תקשורת בו אתה עובד. אתה לא יכול לבוא ולומר אני עיתונאי. אז הם התחברו לכלי תקשורת ערבי. לא, אבל ברגע שיתקבל אישור הקבינט, תישלל תעודת העיתונאי מכל אותם עשרות שאנחנו מכירים. לא, אבל יש גם תעודת עיתונאי עצמאי. צריך לשים לב, יש דבר כזה תעודת עיתונאי עצמאי. בוא נאמר שכשיהיה את האישור, הכל יבוצע. אנחנו...